היום יום חמישי, י"ב בטבת, ה-16 בדצמבר למניינם, חדשות סופיה, הכותרות. סוכלה מתקפת סייבר איראנית נגד מטרות בישראל. פלסטינים עקרו עצי זית של יהודים בהר חברון. סמוטריץ', ההסתה עובדת. מבוכה לקואליציה, אבאס הצביע בטעות עם האופוזיציה. ווליד טאהא מאיים, שקד חייבת לדעת, כללי המשחק השתנו. אביר קארה סירב להצביע, והח"כית היולדת הוזעקה למליאה. איש צוות של שר הביטחון נדבק בקורונה, שר הביטחון יישאר בבידוד. ולסיום, התחסנו או שתפוטרו, ההודעה הדרמטית של גוגל לעובדיה. שלום רב לכם. חברת אבטחת המידע צ'ק פוינט דיווחה אמש על ניסיון של גורמים איראנים לבצע מתקפת סייבר נגד מטרות בישראל. הניסיונות עשו שימוש בפרצת אבטחה שנחשפה בשבוע שעבר, המנצלת קוד חינמי פתוח. על פי הדיווח, החל מיום שלישי בשעה 4 ועד אתמול בשעה 2 לפנות בוקר, ניסתה קבוצת האקרים איראנית מוכרת בשם APT-35 לתקוף 7 מטרות שכללו משרדי ממשלה, חברות עסקיות גדולות במשק. לקבוצת האקרים יוחסו עבר קשרים עם משטר האיתולות בטהרן. בצ'ק פוינט הדגישו כי ניסיונות המתקפה נחסמו, לא נצפתה תקשורת שכזאת עם מטרות במדינה אחרת זולת ישראל. כמובן שהממצאים הועברו לגורמים הרלוונטיים במדינה. מסוף השבוע האחרון התראה החברה הישראלית וחסמה למעלה מ1,800,000 ניסיונות לנצל את החולשה ברחבי העולם. על פי הודעת צ'ק פוינט, זוהו ניסיונות תקיפות ב-46% מהרשתות האורגניות בעולם ו-54% מהרשתות הארגוניות בישראל. ובצל הסערה סביב דבריו של השר לביטחון הפנים עומר בר-לב על אלימות המתנחלים, פלסטינים תועדו אתמול עוקרים עצי זית שנשתלו על ידי מתיישבים בשטח המועצה האזורית הר-חברון, סמוך ליישוב אביגיל. ראש מועצת הר-חברון יוחאי דמר עם השר, בעוד שרים בממשלה מדברים עם תת מזכירת המדינה של ארצות הברית, לנו יש פה עסק עם תתי אדם. את הווידאו הזה של עקירת עצי זית ששתלו אותם מתנחלים, כדאי להביא לידיעת תת מזכירת המדינה נולנד, כדי שהעולם יבין מי כאן העלים באמת. גם יושב ראש הציונות הדתית בצלאל סמוטריץ' הגיב בחריפות ואמר, ההסתה של בר-לב עובדת, ערבים מקרו כרם שנטעו תושבי אביגיל לפני השמיטה. בר-לב היה שם אתמול עם מפכ"ל המשטרה כדי לתת רוח גבית לטרור ולמאבק של הערבים במתיישבים, תוך אימוץ הנרטיב השקרי של אלימות המתנחלים. והערבים הבינו את המסר, לא נשכח לבנט ושקד שהפכו אותו לשר שנלחם במתיישבים. ועוד בפוליטיקה, אתמול הקואליציה ספגה אתמול הפסד בהצבעה במליאת הכנסת, לאחר שיור רם מנסור אבאס התבלבל והצביע בהצעה השמית בעד הצעת החוק של חברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס מהליכוד. אבאס ביקש מיד לחזור בו מהצבעתו, לאחר כמה דקות סוערות במליאה הכריע הייעוץ המשפטי לממשלה כי לא ניתן לשנות את ההצבעה. הצעת החוק הנוגעת להקמת מערכת סולארית בבית משותף שהוקם במסגרת עסקת פינוי ובינוי עברה בקריאה טרומית ברוב של 60 תומכים מול 59 מתנגדים. חבר הכנסת ווליד טאהא אמירה משגר איום לעבר הקואליציה, וזאת בעקבות דברים שאמרה שרת הפנים איילת שקד בנוגע לחוק החשמל אותו הוא מקדם. שקד, שהשיבה שאילתה במליאה, אמרה כי החוק שנועד לחבר לחשמל בתים שנבנו באופן בלתי חוקי לא יחול על הפזורה הבדואית בנגב, המהווה מעוז כוח אלקטורלי של רע"מ. היא הוסיפה כי מי שירצה לחבר את ביתו לחשמל יצטרך לשלם סכום גבוה של 200,000 שקלים. טאהא נטש בזעם את המליאה והאשים את שקד בהפצת שקרים. בהודעה הרשמית שיצאה בהמשך מטעם רע"מ בשפה הערבית, הוא הוסיף ותקף, דבריה של שקד כוזבים ולא אחראים, הוא אומר, היא מנסה להמעיט מחשיבותו של החוק כדי לרצות את בן גביר, סמוטריץ' והימין הקיצוני הגזעני. חברת הכנסת שירלי פינטו מימינה נאלצה להגיע אתמול לכנסת 6 ימים בלבד אחרי לידת ביתה כדי לסייע לקואליציה בהצבעות. בקואליציה האשימו את האופוזיציה בסירוב לקזז את פינטו. מנגד, באופוזיציה טענו כי סגן השר אביר קארה נושא באחריות להזעקתה של פינטו לכנסת, שכן הוא מסרב להצביע עם הקואליציה. הצעד בו נקט קארה במחאה על החלטתם של ראש הממשלה נפתלי בנט ושר האוצר ניצן הורוביץ לחייב הצגת תו ירוק בכניסה לקניונים
לאחר שיחה עם יושב ראש הקואליציה עידית סילימן, ובעקבות נטישתו של חבר הכנסת ווליטה מהכנסת, הוא חזר למליאה. חבר הכנסת ינון אזולאי משס החל מזל טוב לפינטו מעל הדוכן ואמר, חשוב שעם ישראל ידע, אביר קארה הביא את היולדת עם התינוק מהבית, אנחנו כחברי כנסת אחראים באופוזיציה, לא היינו עושים דבר כזה. אביר קארה, תתבייש לך, כך מסכם את דבריו. ולנושא רציני קצת יותר, אחד מאנשי צוותו של שר הביטחון בני גנץ, שחזר עמו בטיסה מארצות הברית, הובחן כחיובי לנגיף הקורונה, וקיים חשד כי נדבק בזן האומיקרון. האבחון נעשה בבדיקה שלישית שבוצע לו, לאחר שלושה ימי בידוד ושתי בדיקות שליליות. מלשכתו של גנץ נמסר כי שר הביטחון ימשיך לשהות בבידוד עד לקבלת תוצאות בדיקת ריצוף, שתארך לכל חברי הצוות שלו. בלשכה הדגישו כי בבדיקות הקורונה שקיים שר הביטחון עם נחיתתו, ולאחר שלושה ימי בידוד, בהתאם לנהלים, הוא נמצא שלילי לקורונה. ולאחר שבוע וחצי שיהודה אהרוני היה בחול, בבודפסט הקרירה, הוא בא אלינו לכאן להגיש את חדשות המוזיקה החמימה, יהודה, שלום. שלום עקיבא, מה נשמע? ברוך השם, איך היה? וואו, היה מדהים, נחמד, היה נצרח בעיקר. הצופים התגעגעו, אמרו איפה פינת המוזיקה, כן, אז הנה היא קורית. כן, צריכו לנו הודעות באמת, גם התגעגעו אליך, אגב, באותה מידה לפינת המוזיקה כמובן. אתה היית פה וכחבת פה בעוד הרבה מאוד תוכניות. אז הנה, ברוך השם, הגענו ובאמת הרבה שירים בסל שנתחיל. בעברית או השירים בהונגרית? שירים, שירים. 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 יאללה, בוא נתחיל. אז נתחיל קודם כל עם שיר מאוד מעניין ומרגש, עם סיפור מאוד יפה מאחוריו. אסף שפר, בחור צעיר, זמר ידוע, היה מגמגם בתור ילד, בתור נער, הצליח לטפל ולהתגבר על זה, לא פחות ולא יותר, הוא שר, הוא מופיע, ולא מזמן נולד לו ילד עם אותה בעיה. ככה קצת החזיר אותו אחורה, הוא מתיישב עם מחברת ועת, וככה כותב בשביל ולאותו ילד יקר, שביחד איתו ככה הוא מנסה להתגבר על אותה בעיה שהייתה לו. אז בואו נשמע קטע מתוך השיר הזה. בן, אותך נברך בשפע של אור, באושר גדול ושקט יש, על אח ששומר עליך תמיד בלילות בימים. תמשיך לחייך, לאהוב את הרגע, תלך בן יקר בדרך האור. בן של שמו תראה, זה מדהים. קודם כל מדהים לאסף שפר על הדרך שהוא עשה בכלל. זו תופעה מאוד מעניינת, שאדם לפעמים הוא כבד פה או יכול לגמגם, ובפועל כשהוא שר, זה יוצא לו חלק. ואסף שפר, אחד מהאנשים שבאמת כל פעם אנחנו מעריכים אותו מחדש על זה, והנה עכשיו הוא מתמודד עם התופעה עם הבן שלו, ובאמת בהחלט זה מרגש. אסף, מכאן אנחנו כמובן גם נאחל בהצלחה. יותר מזה, גם השפוע הגדול, אני חושב, זה לאנשים שאתה יודע, לא מפחדים להתמודד. לא מפחדים להתמודד, נכון. מביאים את הבעיה, מניחים אותה על השולחן, והנה, היא פה, אני אתמודד איתה. אגב, שיר מאוד דומה על אותו רעיון, על אותו קונספט שיוצא השבוע, זה לאביה דרף, זמר שאנחנו ירחנו פה ממש מספר פעמים. הוא גם מוציא לבן שלו, שבאמת מתמודד עם מספר בעיות נורא קשות, רפואיות. הוא לא פחות ולא יותר יוצא איתו לניתוח בארצות הברית, שמה, אתה יודע, כהפוגה, הוא הולך עם גיטרה ליער שם בארצות הברית, מתיישב וכותב שיר. תשמע, פחות עניין אותי העיבוד, פחות עניין אותי המילים. הצעקה האמיתית של אבא לבן שהייתה בשיר הזה, אני חושב שזה מנתח. רגע מרגש, בול. אדיר, מעבר לזה שמוזיקה זה דבר שמרומם את הנפש, במיוחד ברגעים כאלה, אנשים בורחים במרכאות למוזיקה, כי באמת השירה והמוזיקה זה מה שמרומם אותנו, ובאמת יישר כוח שהבאת את האייטם הזה ואת המסר החשוב הזה כאן, יהודה. תודה רבה, ורגע לפני שאנחנו ממשיכים, צופי דברות היקרים, יהודה, הכנתי לך משהו קטן. הנה. כן, זה היה יהודה אהרוני שלנו, שגם מלמד לנגן, איש ברוך כישרונות שנמצא איתנו באולפן. טוב,
אז... יודע כמה כיף שאתה כאן. עקיבא, כל פעם אתה מפתיע מחדש. אבל בסדר, אנחנו נחכה לך בפינה, גם לנו יהיה כמה הפתעות בשבילך. בהמשך צופים תהיו מוכנים, ותבואו לעזור לי. נמצא כמה וידאו עם גם מעניינים של עקיבא, ובעזרת השם, במוקדם ובמאוחר, אנחנו נחזיר לו. אבל אגב, מה שראינו פה עכשיו, עקיבא, זה באמת פינה שככה עולה באתר ממש עוד מעט, עם אפי פוטולסקי, חבר וממש אח יקר, שככה מלמד צעירי הצון איך לנגן, אם זה גיטרה, פסנתר, בהמשך יהיו עוד כמה כלים, אז תתכוננו, באמת ממליץ מכל הלב לכולכם להצטרף, גם למבוגרים שבינינו, גם אני למדתי גיטרה ככה עם עזרה שלו בישיבה, היינו לומדים יחד בישיבה, הייתי יושב על המדרגות בשעות המאוחרות, יושבים וככה מפה לשם, היום אני ברוך השם מנגן ומנגן בסדר גמור, אז תודה רבה לך אפי ו... תודה למי שככה לקד את הרגע הזה. עכשיו, השיר הבא שנשמע עקיבא, נקרא תאיר, של זמר שאני באופן אישי נורא אוהב, סרולי ורדיגר. זמר ידוע, אני מאוד אהבתי, אתה יודע, אני אספר לך יותר מזה. הייתי עושה, בישיבה בזמנו הייתי עושה ריצות וקצת כושר בערב. רק תן לי להבין, היית בישיבה יושב על המדרגות לנגן, היית עושה ריצות וכושר, מתי היית לומד? לא, לא, אנחנו מדברים על אחרי סדר גימל. אוקיי. אגב, למדתי בשתי ישיבות, עושה בישיבה אחת ובישיבה אחרת, אבל כשהייתי לומד בבני ברק, באמת אני מספר סיפור אמיתי, הייתי ככה רץ עד לפארק הלאומי, שנמצא לא רחוק משם, וככה הייתי שומע את סרולי ורדיגר. לא יודע, אנשים אולי הסתכלו על זה קצת מוזר, אבל אני הייתי כל כך נהנה מהעיבוד, כל כך בפנים, שבכלל, אתה יודע, לא, פתאום הייתי מוצא את עצמי באיזה אמצע רמת גן, לא יודע איפה אני, חוזרים מפה בכלל. הייתי כולי ככה בתוך המוזיקה. אז בוא נשמע קטע מזה, ונגיד גם תודה רבה לדוד קליגר, שככה שלח לנו את הידיעה הזאת. הנה. יודע שאני רואה את השיר הזה, אני יכול להבין למה רצת והמשכת לך עד רמת גן, אם זה אמר כזה מוכשר. בוא נמשיך הלאה, מה עוד יש לך בפינה? משה דדון, משה דדון גם הוא בשיר חדש, הבוקר הגדול כך נקרא השיר, תאימה ממנו ונמשיך. אם לא אמונתך בזמן הלילות, הלב ממשיך לפעול, ממשיך עוד לצפות. אחרי הכל אני יודע שיהיה מה שיהיה בסוף הכל עוד יעבור. אחרי החושך יעלה עלות השחר וכל העולם יהיה מלא באור. גם שהלילה מתארך ונדמה שלא ילך כביכול, יציץ מבין החרקים וכולם נהיה עדים לבוקר. ועכשיו עקיבא לשיר שככה יחתום את הפינה שלנו, שיר ממש, אתה יודע, קצבי ויפה, נגיד פה באמת תודה רבה לתומר ששלח לנו את זה. השיר נקרא רוצה השם, השיר הוא של הזמר אבי לרנר. אני לא יודע אם יצא לנו כבר פה להביא אותו, ממש אני חושב שבוע שעבר או לפני שבועיים. שבוע שעבר היית בהונגריה, אני רק נזכיר. כן, כאילו בפינה. בפעם הקודמת. נכון. כן. אז עכשיו הוא יוצא בשיר מאוד מיוחד, בואו נשמע, בואו פשוט נשמע. סוס יחפוץ לא יבשוי כי או איש ירצה או ימצא השם לא ימצא השם אס ירעיו אס עם יחלי לחסדוי לא ימצא השם אס ירעיו אס עם יחלי לחסדוי. טוב יהודה, אני מבין שהסתיימה הפינה שלנו, הפעם נוותר לך שזה כזה קצר בגלל ה... אז אתה צריך זמן להתארגן ולארגן ואת כל השירים. שבוע הבא אנחנו מבקשים אני ככה ארוכה הרבה ברגע יותר. הזה, אני עדיין לא חזרתי לעברית שלי כמו שצריך. אתה רואה שאני קצת נתקע. אוקיי, אז שבוע הבא אנחנו מאמין שאת כבר תחזור לעברית ותחזור עם שירים בפינה ארוכה יותר בעזרת השם. תודה רבה יהודה שהיית כאן איתנו, מחכים לך בשבוע הבא בפינת המוזיקה. תודה עקיבא.
ענקית הטכנולוגיה גוגל הודיעה לאחרונה לעובדיה בארצות הברית על שורה של צעדי עונשין נגד מי שיסרבו להתחסן נגד הקורונה, שבסופם גם איום בפיתורים. כך עולה ממזכרים פנימיים של החברה שנחשפו ברשת CNBC. במזכר שהופץ על ידי הנהלה נדרשו למעלה מ-150 אלף עובדיה של החברה בארצות הברית להצהיר עד השלישי בדצמבר על כך שחוסנו ולספק מסמך רשמי המוכיח זאת. לחילופין, הוא עמדה בפניהם האפשרות להגיש בקשה לפטור מחיסון ממניעים רפואיים או דתיים. במזכר צוין כי לאחר השלושה בדצמבר החברה תפנה לעובדים שלא הצהירו על ההתחסנות או שלא התחסנו או שבקשתם לפטור מחיסון לא התקבלה, ואומרים שכל מי שנכנס לבניין גוגל חייב להיות מחוסן במלואו או עם אישור שמאפשר לו לעבוד או להגיע למקום. כך נכתב במסמך הפנימי של החברה, בדיקות תכופות אינן מהוות חלופה תקפה להתחסנות. הנהלת החברה הבהירה כי עובדים שלא יצייתו עד ה-18 בינואר להנחיות ההתחסנות יוצאו לחופשה ללא תשלום, לחופשה בתשלום סליחה למשך 30 יום, לאחר מכן הם יועברו לחופשה ללא תשלום למשך 6 חודשים, שבסיומם מי שיסרבו עדיין להתחסן יפוטר. ועד כאן מהדורת החדשות של צופיה לשבוע זה. נשוב בעזרת השם גם בשבוע הבא לבשר לכם בשורות טובות וחדשות נקיות. ממני ומצוות המהדורה ויהודה אהרוני, דקל פלד ומאיר לייבוביץ', נאחל לכם ערב טוב ובשורות טובות.